לוסיה הריש, בכבוד. אני לוסיה הריש, ביתם של סלווה ומערוף, אחות של סעידה וסוזן, מתכבדת להשיא משואה הזו של יום העצמאות ה-67 למדינת ישראל, לכבוד כל בני אנוש באשר הם שלא אבדה תקוותם לשלום, לכבוד הילדים מלאי התום החיים על האדמה הזאת שהבטחנו להם השכם והערב עתיד טוב יותר, לכבוד מי שאינם איתנו עוד ונפלו קורבן ושל שנאת חינם בידי מי ששכחו כי כולנו נולדנו בצלמו של אל אחד, לכבוד המזרחים והאשכנזים, הדתיים והחילונים, הערבים והיהודים. לאבנאי הדי אלבלד, אלתי תזכירנה באן לא ארד לנה גיירה. לנה נחנו אל-ישראליון, ולכל אבנאה אל-בשר. לכבוד בני המולדת הזאת, שמזכירה לנו כי אין לנו ארץ אחרת, לכבודנו הישראלים, לכבוד בני האדם ולתפארת מדינת ישראל.